Brachot for the Torah. Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach L'olam Vaed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam. Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim. V'nata lanu et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. You read your maftir, the ending bracha. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher natan lanu Torat Emet V'chayei Olam nata betocheinu. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Binvim Tovim ורצה ודבריהם הנאמרים באמת ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. ויהי איש אחד מצורע ממשפחת הדני ושמו מנוח ואשתו עקרה ולא ילדה. וירא מלאך אדוני אל האישה ויאמר אליה הנה נא את עקרה ולא ילדת והרית וילדת בן ועתה הישמרי נא ואל תשתי יין ושיכר ואל תאכלי כל טמא כי הנה חרה ויולדת בן ומורה לא יעלה על ראשו כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן והוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים. ותבוא האישה ותאמר לאישה לאמור איש האלוהים בא אלי ומראהו כמראה מלאך האלוהים נורא מאוד ולא שאלתיהו אי מזהו ואת שמו לא הגיד לי. ויאמר לי הנה חרה ויולדת בן ועתה אל תשתי יין ושיכר ואל תאכלי כל טומאה כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן עד יום מותו. ויתר מנוח אל
אל אדוני ויאמר בי אדוני איש האלוהים אשר שלחת יבוא נא עוד אלינו ויורנו מה נעשה לנער היולד וישמע האלוהים בקול מנוח ויבוא מלאך האלוהים עוד אל האישה והיא יושבת בשדה ומנוח אישה אין עמה ותמהר האישה ותרץ ותגד לאישה ותאמר אליו הנה נראה אלי האיש אשר בא ויום אלי ויקם וילך מנוח אחרי אשתו ויבוא אל האיש ויאמר לו האתה האיש אשר דיברת אל האישה ויאמר אני ויאמר מנוח אתה יבוא דברך מה יהיה משפט הנער ומעשהו ויאמר מלאך אדוני אל מנוח מכל אשר אמרתי אל האישה תשמר ומכל אשר יצא מגפן היין לא תאכל ויין ושיכר אל תשת וכל טומאה אל תאכל כל אשר ציוויתי תשמור ויאמר מנוח אל מלאך אדוני נעצרה נא אותך ונעשה לפניך גידי עזים ויאמר מלאך אדוני אל מנוח אם תעצרני לא אוכל בלחמך ואם תעשה עולה לאדוני תעלנה כי לא ידע מנוח כי מלאך אדוני הוא ויאמר מנוח אל מלאך אדוני משמך כי יבוא דברך וכיבדנוך ויאמר לו מלאך אדוני למה זה תשאל לשמי והוא פלי ויקח מנוח את גדי העזים ואת המנחה ויעל על הצור לאדוני ומפליא לעשות ומנוח ואשתו רואים ויהי ועלות עליו מעל המזבח השמיימה ויעל מלאך אדוני בלהב המזבח ומנוח ואשתו רואים ויפלו על פניהם ארצה ולא יסף עוד מלאך אדוני להיראו אל מנוח ואל אשתו אז ידע מנוח
כי מלאך אדוני הוא, ויאמר מנוח אל אשתו מות נמות, כי אלוהים ראינו. ותאמר לו אשתו, לו חפץ אדוני לעמיתנו, לא לקח מידינו עולה ומנחה, ולא הרענו את כל אלה, וכעת לא השמיענו כזאת. ותלד האישה בן, ותקרא את שמו שמשון, ויגדל הנער, ויברכהו אדוני. ותחל רוח אדוני לפעמו במחנה דן, בין צורה ובין אשתאול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות. האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה וימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך. במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת